מה שאתם רואים פה היום זה בעצם תחרות מועדון, המועדון שלנו, לילדים מגיל 4 עד גיל 18. השלב הראשון של הקרבות זה קרבות, לילדים הקטנים זה קרבות בלי מגע, השלב השני זה הקרבות עם המגע. למעשה מטרת התחרות היא ליצור לילדים האלה אווירה חווייתית וכיפית, שיוכלו להתקדם בתחום ההישגי בעתיד.